אבל לפעמים צדיקות אנחנו מביאות את הרע הזה על עצמנו. השם יתברך לא רוצה שיהיה לך רע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות לך רע. הוא מביא לך סתירה, מסובב את הפנים שלך לכיוון אחר, אבל את עדיין מתעקשת. לא, אני רוצה את הבחור הזה, אבל בונה, הוא כל היום משפיל אותך. כל היום הוא עושה ממך הכי קטנה שיש בעולם. מה את רוצה ממנו? לא, אני רוצה אותו עדיין. ואז היא מתלוננת, השם, למה אתה עושה לי ככה? אבל זה את צדיקה. את עושה את זה לעצמך. בנות, אישה יש לה בינה יתרה. אישה יודעת טוב מאוד מי החברים של בעלה, איפה בעלה מונח, איך בעלה מתנהג, אם בעלה הוא הדרך המלך, אם הוא הולך בדרך השם או לא, אם יש לו שמירת עיניים הוא מסתכל על אחרות. אישה יודעת הכל על בעלה. שאת בוחרת להתחתן עם בן אדם שאת יודעת עליו מלפני את כל המידות שלו, זה כבר בעיה. למה זה בעיה? כי את מביאה את עצמך למצב שאת נכנסת למיטה חולה, אחר כך מתחתנים, ואז יש בעיות, ומגיעים כל הניסיונות שיש בעולם, ובסוף מוצאים את הגירושים.